הבריזה של אילת והכינרת. אז אם אתה מרגיש שחם, תתארגן על הטוב ועל בגד ים. אין עוד קיץ כזה במדינה אחרת. אז בוא נשים את כל הבעיות בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר אל הישראלים זה בסה עם סלסולים. המקום הכי חם במזרח התיכון, מדינה קטנה, סתכלו סביב, יש ביג בלגן בתל אביב. חולים על מעוולים ועפים איך שהביט נכנס, הקצב של הבסים יחס אליך בראש קרקס. ועד מתי באמצע המדבר לא צריך עוד שום דבר, אז אני שי אין לנו אידיזה בביזה, אבל יש את הבריזה של אילת והכינרת. אז אם אתה מרגיש שחה, תתארגן על אותו ועל בגד יד. אין עוד קיץ כזה במדינה אחרת. אז בוא נשים את כל הבעיות בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר אל הישראלים זה בסה עם סלסולים. הבנות פה, אין על הבנות פה, כל אחת בצבע בונה את זה שזופות פה. כמה זה שוטות פה, כמה הן שוטות פה, עולות המעלות אז הבנות עולות לאות פה. מהחול של הנגב ועד החרמון, ככה זה בארץ, ככה זה בציון. כל שבת בדשא על האיצטדיון, ככה זה בארץ, ככה זה בציון. אלכוהול מרוסיה, אוכל מרוקאי, כינור אשכנזים טיפה טינה ניי ניי. גם אם היא בחוץ זה נראה על הפנים, וואלה לא מתלוננים, גם אם אין לנו אידיזה בין הרבה בביזה, אבל יש את הבריזה של אילת והכינרת. אז אם אתה מרגיש שחה, תתארגן על אותו ועל בגד ים. אין עוד קיץ כזה במדינה אחרת. אז בוא נשים את כל הבעיות בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר אל הישראלים זה בסה עם סלסולים. מעולה! מעולה!